אמל אחמד, בין המפלגה של אבו מאזן, אמר, של הפתח, אמר, אנחנו בחיים לא הכרנו בישראל. זאת אומרת, זאת הרשות, אנחנו בפתח, לא הכרנו, למה שנבקש מהחמאס להכיר? לא, בסדר, אבל אני לא... באתר של 48, כפי שהם קוראים. אני... לא, אבל אני שואלת אותך שאלה אחרת. הניסיון להתעלות על אבו מאזן, כשאומרים רק הוא יביא את השלום, ושנייה אחרי זה, כשהוא ילך בדרך כל בשר, אז רגע, כולם בונים עליו, זה הסיפור. כי אנחנו רואים שורה של מנהיגים, ואני מאוד מכבדת את פרופסור שטרית, ואת באמת הרבה מאוד חבר'ה שהם טובים, שהם עולים לרגל לאבו מאזן, יש להם שטיח אדום ברמאללה, ובסופו של דבר מוכרים להם את הלוקשים האלה שאולמרט קיבל וציפי לבני קיבלה, ושום דבר לא יצא מזה. ורק היום אנחנו מתבשרים על עוד מנהרה בעזה, ואבו מאזן כבר יושב שם. אני לא שואלת, לא. לא, הוא מזמין אנשים שהוא ממשיך לנאום להם, שזה כמובן סותר את האינדוקטרינציה שהוא נותן לדור הצעיר, ומסית אותם. אז מה, אתם רוצים באמת לעשות מעשה, אז באמת תכירו במדינת ישראל, ונלך לקראת איזשהו תהליך. אבל אין כאן הסכמה אמיתית ופשרה. אז אם הם לא מסכימים, אז אנחנו נבנה... כי הם מדברים על 48, הם מדברים על הצהרת בלפור, ועושים הפגנות על הצהרת בלפור מלפני 100 שנה. את יודעת את זה, אני מניחה. כן, אבל מה? זאת אומרת, מה? הם לא השלימו מעצם הקיום של מדינת ישראל. אז את רוצה עכשיו להתחשבן על זה שהם לא משלימים מהצהרת בלפור? די, לא, אני רוצה, אם אנחנו מדברים על שתי מדינות לשני עמים, אז במרץ מדברים על להכיר בפלסטינים, אבל לא להכיר בציונות ובזכותנו להגדרה עצמית. אז לאן אנחנו הגענו?